Buona! Ciao, Bobby! Hai a Teco! Hai a Poteco! שוויון! בוא נעצור את השעון. אנחנו אשכרה לא יודעים איך להמשיך. לא, שלא ימשיך. אני פשוט לא מאמינה שהוא ממשיך. אני עולה אדמה, נקודה. יש לי רק תיקון קטן למה שאדם אמר. הבן אדם הזה, ארמי דוריאמה, משקשק ממנו. איזה הזיה מה שקרה פה עכשיו, מה זה?